בסרטון זה תלמדו כיצד להשתמש באתר Poll Everywhere כדי ליצור מצגות אינטראקטיביות. תודה שחזרתם לסרט נוסף של ווקי טכנופדגוגיה. מצגת אינטראקטיבית היא מצגת שנציג אותה בכיתה, אשר במהלכה יופיעו שאלות על גבי המסך. התלמידים או הצופים במצגת יוכלו להשתמש במכשירי הקצה שלהם כגון מחשב, טאבלט, סמארטפון או אייפד כדי לענות על השאלות. את התשובות שלהם נוכל לראות מרוכזות על גבי המצגת שנציג בכיתה. בשלב הראשון עלינו להיכנס לאתר Poll Everywhere וליצור לעצמנו משתמש. פתחתי את דפדפן הכרום והתחברתי לחשבון הגוגל שלי. כעת אני כותב בשורת הכתובת Poll Everywhere. לאחר מכן אני נכנס אל הקישור הראשון pollEverywhere.com. כדי להירשם אלחץ בצד ימין על Sign Up. במידה ולחץ בצד ימין על I'm Participant אוכל להירשם כצופה, כמשתמש. במידה ולחץ בצד שמאל על I'm Presenter אוכל להירשם כמורה, כמציג. שימו לב שאנחנו הולכים להשתמש בסביבת Poll Everywhere כאשר רק אנחנו המורים צריכים להירשם, ואילו התלמידים לא יירשמו אולם הם יהיו אנונימיים. כעת אלחץ על I'm Presenter. ניתן למלא את טופס ההרשמה על ידי הקלדת שם פרטי, שם משפחה, כתובת מייל, ונמציא לעצמנו סיסמה. אפשרות אחרת היא לבצע הרשמה מקוצרת, זאת על ידי לחיצה על Sign Up with Google. כעת אלחץ על חשבון המייל שלי, החשבון שלי בג'ימייל. אסמן V ליד האפשרות הראשונה, ולאחר מכן אבחר Yes or No לגבי האפשרות השנייה. במידה ואתם רוצים לקבל מהם עדכונים, סמנו Yes. במידה ולא תרצו לקבל עדכונים מפול Everywhere, סמנו את אפשרות No, ולחצו על Sign Up with Google. סמנו את קבוצת הגיל שאתם מלמדים. במידה ואתם מלמדים ילדים מגיל גן ועד י' ב', סמנו את האפשרות K12. כעת לחצו על For Ongoing Use. לחצו על Start Creating. סיימנו את תהליך ההרשמה. ניתן ליצור פעילויות בסביבת האינטרנט של Poll Everywhere ולהשתמש בהם ישירות מסביבה זו, וניתן גם להשתמש בתוסף שנתקין לגוגל סליידס או לפאורפוינט. כדי להתקין את התוסף, נלחץ בצד שמאל עליון על הסמלי של התוכנה. נגלגל את העכבר מעט למטה ונלחץ על פאורפוינט, קינוט, גוגל סליידס או כל אחת מאפשרויות שרשומות כאן. היות ואני מעוניין להוסיף את התוסף לפאורפוינט, אלחץ על פאורפוינט, אלחץ על Download for Windows ואמתין לסיום תהליך ההורדה. לאחר שתהליך ההורדה הסתיים, אלחץ על הקובץ שירד ואתחיל את תהליך ההתקנה. אלחץ על Install ובסיום אלחץ על Finish. ניתן לחזור גם אחורה ולהתקין גם את התוסף לגוגל סליידס. אלחץ על Add Chrome Extension, אלחץ על הוספה לכרום, אלחץ על התקנת התוסף, וכעת לאחר שהתוסף הותקן, אציג אותו. אעשה זאת על ידי לחיצה על סמלי לפאזל ולחיצה על הסיכה שמשמאל ל-Poll Everywhere כך שהיא תהיה בצבע כחול. כעת Poll Everywhere מופיע באופן קבוע כאן. אוכל כעת להשתמש בו בכל פעם שאצור מצגת בסביבת גוגל סליידס. בסרטון זה נלמד כיצד להשתמש בתוסף שהתקנו לפאורפוינט. כעת אוכל לסגור את הדפדפן. כאשר אפתח את תוכנת פאורפוינט במחשב, אצור מצגת ריקה, אוכל לראות שנוסף תפריט שנקרא Poll Everywhere. כאשר ארצה להכניס אל המצגת שלי שקופיות פעילות שבהן יש שאלות אל התלמידים, אלחץ על Poll Everywhere ואוסיף את השאלות באמצעות לחיצה על New. אבל תחילה ניצור את המצגת שלנו. יצרנו מצגת ובה שקופית ראשונה ונכתוב בה את כותרת המצגת. כעת אצור את השקופית הבאה. אלחץ על רצועת הכלים בית ואלחץ על שקופית חדשה ואבחר את סוג השקופית. במידה וברצוני להציג לתלמידים לדוגמה סרטון, אלחץ על שקופית מסוג כותרת ותוכן, אכתוב את הכותרת לדוגמה הסיבות להתחממות הגלובלית ואוסיף לכאן סרטון. את המצגת הזאת אציג בכיתה כמורה על גבי המסך שלי. לאחר שהתלמידים יצפו בסרטון, ארצה שהם יענו על שאלה כלשהי.
ארצה שכל התלמידים יענו על השאלה ואוכל להציג את התשובות שלהם על גבי המסך. התשובות יהיו אנונימיות ויוצגו בצורה זו או אחרת על גבי המסך. אוכל להציג אותם בצורה של גרף, אוכל להציג אותם בצורה של ענן מילים ועוד. כדי להוסיף את השאלה הזאת כפעילות, אעבור כעת אל רצועת הכלים שנקראת Poll Everywhere. לפני שאוסיף את השאלות, עליי להתחבר אל החשבון שיצרתי. אלחץ על Log In. אלחץ על Sign In with Google. בחלון שנפתח, אסמן את המייל שאיתו נרשמתי. במידה והוא לא מופיע כאן, אלחץ על חשבון אחר, ואקליד את כתובת המייל שאני רוצה להתחבר אליה. אקליד את הסיסמה שלי, וכעת אלחץ על Confirm. לאחר שסיימתי להתחבר, אוכל לחזור בחזרה אל PowerPoint. כעת ארצה להתחיל להוסיף את השאלות. אלחץ על New ואלחץ על Activity. אצור פעילות חדשה. אלחץ על New Activity. אבחר את סוג הפעילות. אלחץ על Blank Activity ואבחר את סוג הפעילות שאני רוצה ליצור. Multiple Choice, בחירה מרובה. Word Cloud, ענן מילים. Competition, תחרות בין התלמידים. True or False, שאלת נכון או לא נכון. Open-ended question, שאלות פתוחות. Ranking, שאלות דירוג. Clickable image, שאלות שבאמצעותם התלמיד רואה תמונה ולוחץ במקום מועדף עליו. Question and answer, פעילות לסיעור מוחות בכיתה, בה כל תלמיד כותב את דעתו ומצביע בעד או נגד דעות של אחרים ועוד. נתחיל בפעילות מסוג Clickable image. אני רוצה לשאול את התלמידים מהי מידת הדאגה שלהם בעניין התחממות כדור הארץ. אלחץ על Clickable Image, אלחץ על Edit כדי לערוך את הפעילות, וכעת אוכל לערוך אותה. במקום הכותרת שכתובה, אכתוב כותרת אחרת. בכותרת לדוגמה, אכתוב את השאלה. לאחר שכתבתי את השאלה, ארצה להוסיף לכאן תמונה. התמונה שמופיעה כרגע היא לא רלוונטית לשאלה הזו. אלחץ על Delete, וכעת אוכל לבחור תמונה אחרת. ישנו מאגר תמונות מצומצם בסביבה הזו, אוכל להשתמש בתמונת ה-Smileys. במידה וארצה, אוכל לחוץ על Upload Your Own Image ולהעלות תמונה מהמחשב שלי. כעת אקבע את ה-Settings, את ההגדרות של השאלה הזאת. האפשרות הראשונה, Allow Changing Answers. במידה וארצה שהתלמידים יוכלו לתקן את דעתם ולשנות את דעתם, אשאירו זאת ב-On. במידה וארצה שכאשר תלמיד סימן את התשובה שלו הוא לא יוכל לשנות אותה, אעביר זאת ל-Off. Limit Responses Per Person. הגבל את מספר התשובות למשיב. במצב ברירת מחדל, אפשרות זו קבועה. כלומר, אין הגבלה למספר התשובות שיכול לענות תלמיד אחד. במידה וארצה להגביל, אהפוך זאת ל-On ואקבע כמה תשובות יכול לתת כל תלמיד. לדוגמה, ארצה שתלמיד יצביע רק תשובה אחת. בסיום, אלחץ למעלה על Save. ארצה להכניס את השקופית שיצרתי לתוך המצגת. אלחץ על Insert Slides. לאחר שסיימתי, אסגור חלון זה. שימו לב שנוצרה שקופית בתוך המצגת שלי, זוהי שקופית פעילה. בהמשך נראה כיצד ניתן להפעיל את התלמידים בתוך שקופית זו. לאחר שאציג את השקופית הזאת, ארצה להציג לתלמידים מידע על מכוניות חשמליות, וביניהן מידע על טסלה. לשם כך, אלחץ על רצועת הכלים בית, ויצור שקופית חדשה ריקה. בכותרת אכתוב לדוגמה מכוניות חשמליות. אוסיף לכאן מידע על מכוניות חשמליות, ואולי גם אעלה תמונה של מכונית טסלה. כעת ארצה להוסיף שאלת סקר, ואבקש מהתלמידים לציין מדוע הם היו קונים רכב מסוג טסלה. אל שאלת הסקר, אעלה 4 תשובות אפשריות. התלמיד יצטרך לבחור תשובה אחת מתוך ה-4. להזכירכם, כדי להוסיף פעילות מפול אבריוור, נעבור למעלה אל רצועת הכלים פול אבריוור. כעת נלחץ על New ונלחץ על Activity. בחלון שנפתח כפי שראינו מקודם, נלחץ על New Activity ונבחר את סוג הפעילות. הפעם אני מעוניין לשאול שאלת סקר. אלחץ על Multiple Choice. אלחץ על Edit כדי לערוך את השאלה. במקום הטייטל הכתוב, אכתוב את הכותרת של השאלה. לאחר מכן, אכתוב את התשובות האפשריות. במידה ויש תשובה שאני לא צריך, לדוגמה E, אוכל ללחוץ על פח האשפה כדי למחוק. במידה ואני צריך תשובה נוספת, אלחץ על Add Option.
ניתן להוסיף לכל אחת מהתשובות וגם אל השאלה תמונה. לדוגמה, ארצה להוסיף תמונה של מכונית טסלה מהמחשב שלי. לשם כך, אלחץ על סמליל Upload Image ועלה את התמונה מהמחשב. גם בשאלה זו, נשנה את ההגדרות במידת הצורך. Allow Changing Answers, האם אני רוצה לאפשר לתלמידים לשנות את תגובותיהם? הגבלת התשובות של כל תלמיד, אני רוצה שכל תלמיד יסמן שתי תשובות, כלומר שיוכל לבחור שתי סיבות מתוך הרשימה, ולסיום, אלחץ על Save, אלחץ על Insert Slide, אבחר את האופן שבו אני רוצה שהפעילות הזאת תיכנס אל המצגת, אני בוחר באפשרות שנקראת Engagement, ואלחץ על Insert Slide. בסיום, אלחץ על X. שימו לב ששקופית זו נכנסה שלוש פעמים, פעם אחת להצגה בלבד של השאלה, פעם שנייה היא נכנסה כמפעילה, פה התלמידים יוכלו להצביע, ופעם שלישית היא נכנסה כדי להציג את התוצאות של הסקר. בצורה כזאת נמשיך ונבנה את המצגת שלנו. לעתים נכניס תכנים באמצעות שקופיות רגילות של PowerPoint, ולעתים נכניס הפעלות באמצעות Poll Everywhere. נעבור בזריזות על אפשרויות נוספות שנמצאות ב-Poll Everywhere. אלחץ על New ואלחץ על Activity. אלחץ על New Activity ואבחר את סוג הפעילות. פעילות מסוג Word Cloud היא ענן מילים. אשאל שאלה והתלמידים יכתבו את התשובות שלהם במילה או במשפט וייווצר ענן מילים ידי על גבי המסך. אלחץ על Word Cloud, אלחץ על Edit, אכתוב כאן בכותרת את השאלה, אבחר האם התלמידים יכולים לשנות את תגובתם או לא, האם אני רוצה להגביל אותם או לא, ואלחץ על Save. לסיום, אלחץ על Insert Slides. כעת, אחזור בחזרה אל Activities כדי ליצור פעילות חדשה. אלחץ שוב על New Activity, והפעם אצור פעילות מסוג Question and Answer. אלחץ על Edit ואצור את הפעילות. פעילות זו היא פעילות מסוג סיעור מוחות. אבקש מהתלמידים להציע פעילויות בית ספריות שבאמצעותן ניתן לצמצם את צריכת הפחמן הבית ספרית. בטייטל אכתוב את השאלה. לדוגמה, הציעו פעילות בית ספרית שמטרתה צמצום פליטת הפחמן הבית ספרית. אלחץ על Save. כפי שראינו מקודם, אלחץ על Insert Slides והמתין שהפעילות תיכנס אל המצגת. לאחר שסיימתי, אלחץ על X ואסגור כעת את החלון של הוספת הפעילויות. נחזור בחזרה אל השקופית הראשונה ונפעיל את המצגת. נלחץ על כפתור הצגת שקופיות. חלק מהשקופיות הן שקופיות רגילות של PowerPoint, לדוגמה שקופית הכותרת. אלחץ על Page Down ועבור לשקופית הבאה. בשקופית זו, להזכירכם, התלמידים היו צריכים לצפות בסרטון. הסרטון מוצג על המסך של המורה. אלחץ על Page Down. בשקופית זו, התלמידים התבקשו להצביע. על התלמיד להיכנס אל הטלפון שלו ולגלוש אל האתר שמופיע למעלה. לדוגמה, polev.com, לוחסן והאותיות שמופיעות לאחריו. תוכלו להפוך כתובת זו ל-QR code, ולבקש מהתלמידים לסרוק את קוד ה-QR באמצעות הסמארטפון או הטאבלט שלהם. אפשרות אחרת היא לשלוח להם את הקישור הזה. שימו לב שהקישור הזה הוא הקישור הקבוע שלכם בסביבת Poll Everywhere והוא לא משתנה לעולם. כלומר, ברגע ששלחתם את הקישור הזה פעם אחת אל התלמידים, לדוגמה באמצעות וואטסאפ, התלמידים תמיד יוכלו להיכנס אל הקישור במהלך השיעור ולהשתתף בו. על גבי המסך כעת מופיע מסך המורה, ובצד ימין אני מציג לכם את מסך התלמיד. מסך זה הוא מסך הטלפון של התלמיד. כאשר התלמיד נכנס בפעם הראשונה, הוא מתבקש להקליד את שמו. התלמיד ילחץ על Name ויכתוב את השם שלו. כעת התלמיד ילחץ על Continue. שימו לב שהתלמיד רואה על המסך שלו את השאלה שמופיעה על גבי המסך שבכיתה. התלמיד ילחץ באמצעות האצבע שלו על התשובה שלו. לדוגמה, מהי מידת הדאגה שלכם בעניין ההתחממות הגלובלית? התלמיד לוחץ לדוגמה על הפנים בצבע כתום. אצל התלמיד מופיע סימן בועה ירוקה על גבי התשובה שלו. הוא יכול ללחוץ על Clear Last Response כדי לנקות את התשובה ולהצביע תשובה אחרת. ואילו אצל המורה על המסך מופיע סימן אחד של בועה ירוקה על גבי הפנים בצבע כתום. שאר הבועות של שאר התלמידים גם הן יופיעו על גבי שאר התמונות. כך נוכל לדעת לדוגמה את הדעה או את מידת הדאגה של כלל התלמידים לגבי עניין ההתחממות הגלובלית.
התלמיד לא יכול לקדם הלאה את הפעילות אל הפעילות הבאה, ומי שמקדם אותה הוא המורה. כאשר המורה ילחץ על Page Down, כלומר יעבור לשקופית הבאה, יוכלו התלמידים לראות על גבי המסך את שקופית המידע שהמורה הכין בעניין מכוניות חשמליות. שימו לב שאצל התלמידים לא השתנה דבר על גבי המסך, כי הם לא צריכים לבצע כאן שום דבר. המורה יקדם את המצגת אל השקופית הבאה. בשלב זה המורה מציג את השאלה מהי הסיבה העיקרית שבשלה היית רוכש מכונית טסלה. התלמידים רואים את השאלה הזאת על גבי המסך שלהם של הטלפון, ועליהם כעת להצביע. לדוגמה, התלמיד בוחר באפשרות מהירות ונוחות. התשובה הזאת נרשמת אצל המורה, אולם שאר התלמידים לא רואים עדיין את התשובות. שאר התלמידים יצביעו גם הם. להזכירכם, התלמיד יכול היה להצביע על יותר מתשובה אחת. התלמיד מסמן גם, לדוגמה, הפחתת זיהום האוויר. המורה יעבור כעת אל השקופית הבאה. כאשר המורה עובר אל השקופית הבאה, ניתן לראות את הגרף של כלל התשובות של תלמידי הכיתה. לא ניתן לראות מי הצביע מה, אולם ניתן לראות את סיכום התשובות. כעת המורה יעבור אל השקופית הבאה. הגענו לשקופית שבה אנחנו מבקשים מהתלמידים לכתוב כתיבה חופשית. ציין גורם אחד לזיהום הפחמני בעולם. התלמיד יכתוב במקום שבו כתוב Enter a response את התשובה שלו. לאחר מכן, התלמיד ילחץ על Submit. כל התשובות של התלמידים יופיעו על גבי המסך של המורה ויווצר ענן מילים. להזכירכם, התלמיד יכול לכתוב יותר מתשובה אחת, ולכן התלמיד יכתוב כאן לדוגמה גם את המילה מפעלים. וילחץ על Submit. וכן הלאה. המורה קידם את המצגת, וכעת התלמיד רואה את השאלה, הציעו פעילות בית ספרית שמטרתה צמצום פליטת הפחמן הבית ספרית. כל תלמיד יכתוב את התשובה שלו ויגיש אותה. התלמיד ילחץ על Submit, והתשובה שלו תופיע על גבי המסך. התלמידים יראו על המסך שלהם את כל התשובות של כל התלמידים האחרים. כל תלמיד יוכל ללחוץ על בעד או נגד כל אחת מההצעות. בצורה כזאת נוכל לקיים סיעור מוחות בכיתה וגם נוכל לקיים הצבעה בעד או נגד פעילויות מסוימות, ונקבע לדוגמה שהפעילות שקיבלה את מרב הנקודות היא הפעילות שאנחנו נבצע בשלב הראשון. במידה והמורה צריך להפעיל פעילות זו בכיתה אחרת, עליו לנקות את התשובות שקיימות כעת בפעילות. לשם כך, עליו ללחוץ על Clear Responses ולבחור ב-Current. כעת תלחץ על Create Archive with this name ויסגור חלון זה.